חדשות הטריות הקשות על פיגוע פתח תקווה, מחבל, רצח, חסיד ברסף, אבל ארבעה, וכן, התאריך ממש, היום תארי, אבל כל זה מאמץ, מאשר את מה שכבר אמר השר שטייניץ לפני הרבה זמן, רואים עד כמה הוא צדק. כן, הטרור ממשיך, בלונים, רקטות, בלי סוף. אם כן, נראה טבלה מאוד מעניינת על הנושא. אם כן, זה יוטיוב ישן, ממש מדהים מה שמר אז שר האנרגיה, דוקטור יובל שטייניץ, עד כמה זה נכון. לפני שנראה טבלה, אין פתרון לטרור, נראה מה שאומר שר האנרגיה, דוקטור יובל שטייניץ, לפני זמן מה, אבל זה מה שאומר. אין תרופות פלא, ואנחנו נצטרך להיאבק מול הטרור עוד שבועות וחודשים ושנים. בהמשך הדברים אומר, אין פתרון פלא, אין תשובות לטרור לזה, לא יאמין ולא לשמאל. גם כשיהיו מלאכים מדיניים, ומיד אחרי אוסלו היו תקופות שדווקא הטרור יסלים. כך שאין פתרון מוחלט, לא צבאי, לא מדיני, וכל מי שנסה לומר שיש לו, והשבול פתרון צבאי ומדיני פשוט, מפזר אשליה. כן, רואים איזה במציאות לצערנו יום אחר יום, יום עודף יום, טרור אחר טרור, והצהרות, שר ביטחון, משהו הממשלה, כן, עצור את הטרור, אבל רואים שלמעשה לא דובים ולא יער, לא מצליחים לעצור. אם כן, איך נעצור? מה הפתרון? בואו נראה טבלה מעניינת מה זה אין פתרון. כן, אין פתרון, מופיע, לא יאומן. מופיע פה אין פתרון, כלומר חיפשנו אין פתרון לטרור. מופיע פה אין פתרון עם הגבלה לטרור, ולא יאומן, הגבלה למקור הטרור. איראן, כלומר הגבלה זה מאוד משמעותי, כן איראן, ויחד עם זה פגישות מאוד טובות של פתח וחמאס, ערב, איסלאם, כלומר שכל הכוח הזה של הטרור שואב מהאיסלאם, ולכן מאוד קשה להתגבר עליו. יכול להיות שמתבוננים בטבלה הזאת, המסומסמת כל כך וכל כך הרבה מילים, נראה מה שמופיע פה. אם כן, אין פתרון לטרור, טרור בהגבלה, איראן, פתח, חמאס, איסלאם, ערב, והמעניין ביותר שזה השורשים מופיעים פה, שזה הסם, הסם. הסמאל, שזה המלאך של המלאך, שמופיע פה גם פה המלאך. וכוח המלאך הוא מעבירות של ישראל, חילול שבת, כפי שכבר התורה אומרת. במקרה הראשון שבא המלאך להתקיף ישראל ביום המלאך, אחרי שחילול את השבת, חילול שבת, אשר ככה בדרך, קרי, עריות, כמובן מביא את המלאך. וזה המקור לצרות. כתוב בספרים, כן, כל עבירה, ייחוד עבירה של עריות של פרצות יוצרת מלאך, מלאך רע, מחבל. ואלה הגלים האלה שאנחנו רואים, אם אלה אין פתרון לטרור, כי הוא נובע מכוח המלאך, עבירות של ישראל ושרינו, המלאך שמופיע פה ליומן, מלאך עם השר שלו בשמיים ליומן, גם הסם, הסם כן, זה הסם שעושה לשמת עיני כאב התורה, וכל אלה כמובן עומדים, לצערנו, אחרי הטרור, שזה כוח המלאך, ממילא מה התשובה, כן, התשובה היא תורה, תורה שהיא אש, התורה שיש בכוחה לחסל את אותם מחבלים, אבל קיום התורה והמצוות, כשיש תורה ומצוות, תורה של אש, אז יש גם את המשיח, לא יאמר, מתוך זה, בתוך הצרות האלה, הופיע המשיח, כי הצרות האלה הראו את ישראל לתשובה, יביאו לתשובה, כי כתוב בספרים, ואז נזכה לביאת משיח במהרה בימינו.